שימו גומייה מעל האצבע הראשונה והאמצעית שלכם. הרימו את ידכם כך שגב היד יפנה כלפי הצופים. על אותה יד לפפו גומייה נוספת סביב קצות האצבעות בצורת לולאות. עשו זאת לעיני צופים. כעת קחו את הגומייה הראשונה בין האצבעות והגודל ומתחו אותה לאחור כמו בתמונה. גב היד צריך תמיד לפנות כלפי הצופים כדי שהם לא יראו מה עושות האצבעות שלכם. כשהגומייה הראשונה מתוחה, כופפו את האצבעות לכדי אגרוף. כעת שחררו את הגומייה ומיד אחר כך ישרו את האצבעות. באופן מסתורי תקפוץ הגומייה מעל המחסום שיצרה הגומייה השנייה ותעבור לצמד האצבעות האחרונות. כשמבצעים את הקסם הזה במהירות הוא נראה מרשים למדי.